ברוכים הבאים לסרטון שמירת חיפוש. לאחר שהגדרנו חיפוש מסוים במערכת, אין צורך להגדיר אותו בכל פעם שאנחנו נכנסים מחדש. ישנה אפשרות לשמור את החיפוש שביצענו על פי השם. כך בפעם הבאה ניגש ישר לחיפושים השמורים ונשלוף את הפילוח המסוים. כיצד נבצע את זה? לאחר שאנחנו מגדירים שדות מבוקשים כמו סוג מבנה, למשל בנייה רוויה, שדה שלב, ותאריך עדכון. שימו לב, חשוב, רצוי לא לבחון תאריכי עדכון ולסגור את החלון השמאלי, בשביל שבפעם הבאה שיעלה פרויקט חדש לאתר, הוא יעלה בתוצאות החיפוש ואנחנו נקבל אותו בטבלה. אם אנחנו נסגור את השדה השמאלי ונתחום אותו, בפעם הבאה אנחנו לא נדע שעלה פרויקט חדש ולא נקבל אותו בטבלה. אז זהו, לאחר הגדרת השדות המבוקשים, אנחנו נבצע את החיפוש, נבדוק שהפילוח הוא נכון, הוא מתאים, נלחץ על זכוכית המגדלת, קיבלנו את טבלת תוצאות החיפוש, ועכשיו אני רוצה לשמור אותו. נעלה למעלה, חלק העליון של הדף, ונלחץ על הסמל של הדיסקט, שמור חיפוש. בחלון שנפתח, אנחנו נכניס שם לחיפוש, למשל פרויקטים בייזום. אתם יכולים להגדיר מה שנוח לכם, פרויקטים בביצוע. ושימו לב, אם אני רוצה לקבל עדכונים למייל לגבי הפרויקטים שהגדרתי, אני אסמן וי בחיפוש סוכן חכם. ככה כל פעם אני אקבל פעם בשבוע עדכונים לגבי הפרויקטים שמתאימים עבורי. זהו, לבסוף אני לוחצת על הכפתור שמור הכחול והמערכת שומרת את החיפוש שלי. בפעם הבאה שאני אכנס, אני יכולה לגשת ישירות לחיפושים שמורים ולשלוף את הפילוח שמעניין אותי, למשל פרויקטים בייזום. טיפ שיווקי, ברגע שאני מבצעת כמה שמירות של חיפושים וכמה פילוחים שונים וממוקדים, אני יכולה לגשת כל פעם רק לפרויקטים ממוקדים כמו פרויקטים מסחריים, פעם הבאה אני יכולה לגשת רק לפרויקטים ציבוריים, פעם הבאה אני יכולה לגשת רק לווילות, וכך אני פונה באופן ממוקד ומציעה את השירות שלי באופן שונה שמותאם לצרכים של אותו הפרויקט ואותו הלקוח. זהו, בהצלחה.